מלאכים ומה המשמעות של הסוגים השונים שלהם? שרפים, כרובים, חיות הקודש, האם וכיצד הם משפיעים על עבודת השם של האדם? כמובן אנחנו לא יודעים כלום על מלאכים, כי הרמב״ם אומר בהלכות יסודי התורה בפרקים הראשונים שעניין המלאכים זה מעשה מרכבה, ומעשה בראשית הוא מעשה מרכבה. הוא אומר בסוף פרק ד' זה ליחידי יחידים, ולא ייכנס אדם לפרדס, שזה מעשה בראשית ומעשה מרכבה, אלא מי שמילה, קריסו וכו' וכו'. לכן אנחנו לא מבינים מה זה מעשה מרכבה ומה זה מעשה בראשית, ולא מבינים מה זה מלאכים. יחד עם זה, הרמב״ם כתב ספר יותר מובן, אומנם שם הוא מדבר על זה, אבל מאוד תמציתי בהלכות יסודי התורה, אבל הוא כתב ספר אחר, יותר מפורט, על מעשה בראשית ומעשה מרכבה, וזה מורה נבוכים. איך אתה יודע שמורה נבוכים זה מעשה בראשית ומעשה מרכבה? כי בהקדמת מורה נבוכים הוא אומר, אל תצפה ממני שכשאני מדבר על נושא אמצא אותו עד תום, בגלל שתי סיבות. א', זה דברים עמוקים, אי אפשר. ב', זה יהיה נגד רצון השם שאסר להרחיב את הדיבור על מעשה בראשית ומעשה מרכבה. וכן מורה בנבוכים, זה מעשה בראשית ומעשה מרכבה. אבל אמרנו שזה רק בשביל יחידי יחידים. בסדר. אז הוא אמר בהקדמה שהוא לא ממצא את הנושא, הוא מדבר רק טיפה, קצת, פה, שם. סיכום, מעשה בראשית, סיכום מלאכים, איננו יודעים. אנחנו רק יודעים, באופן כללי, שמלאכים הם שלוחים של ריבונו של עולם. זה פירוש המילה שליח, מלאך, שליח. גם אם מלך אשור שולח מלאכים. ריבונו של עולם פועל על העולם דרך שליחים. הוא רוכב על העולם בעזרת מרכבה. אבל בי שכמובן ריבונו של עולם יכול לפעול ישיר, בלי שלוחים, אבל כך, רצונו יתברך, שהעולם יתנהל דרך שלוחים. מלאכים זה שלוחים. יש לו הרבה שלוחים. הקיץ זה מלאך, החורף זה מלאך. עיין שיחות הרב ציודה, וישלח יעקב מלאכים, רש"י, מלאכים ממש. אז הוא מסביר, הרב ציודה, שיש הרבה סוגי מלאכים. חוקי הטבע, מלאכים. חוקי הקדושה, מלאכים. מחשבות האדם הקדושות, מלאכים. מחשבות האדם הרעות, מלאכים רעים.
יש גם מלאכים טובים, יש גם מלאכים רעים. אם השם היה רוצה, לא היה בורא מלאכים רעים. אבל כך רצונו יתברך. אדם חוזר ליל שבת, מלווה אותו מלאך טוב ומלאך רע. יצר טוב, יצר רע. והוא בא יצר הרע, רואה סעודת שבת וכולו, משתתק. שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. כל מה שהשם פועל בעולמו, הוא פועל דרך מלאכים. ריבונו של עולם, בבקשה תן ברכה על פני האדמה, מלאך. מלאך חקלאי. ריבונו של עולם, השבעה שופטים כבראשונה, מלאך. כל השליחים הם מלאכים. גם המחשבות הטובות הם מלאכים. גם הצדיקים הם מלאכים. כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבאותו. יש מלאכים, יש מלאכיות, כמובן. שני הכרובים. אחד מלאך כרוב זכר, אחד נקבה. עשרה מדרגות מלאכים, אומר הרמב״ם, בהלכות יסודי התורה. מאיפה הוא יודע שיש עשרה? יש רשימה. אבל מאיפה הוא יודע שיש עשרה? כי הטוענים שהרמב״ם ראה את ספר הזוהר, כי בספר הזוהר השם מתגלה בעשר ספירות. אבל הרמב״ם לא ראה את ספר הזוהר, אז איך הוא יודע שיש עשרה? כי בעשרה מאמרות נברא עולם, בעשרת הדיברות, בעשר הניסיונות, בעשר מכות. הוא יודע שריבונו של עולם מתגלה בעשר מדרגות. אז המלאכים הם שלוחים. מה על זה נוגע לעבודת השם? זה לא נוגע. כי אנחנו לא עובדים למלאכים. לעבוד למלאכים, עבודה זרה. כמו שכתוב, בכל קוראינו אליו, אליו למיכאל, אליו ולא למיכאל, אליו ולא לגבריאל. אז למה אתה אומר, שלום עליכם, מלאכי השערים, ברכוני לשלום? אתה מבקש מהמלאכים שיברכו? גם בסליחות. מכניסי רחמים, מכניסו רחמים, מבעל הרחמים. איך אתה מתפלל למלאכים? אמר הגאון מווילנה, לא נכון. זה לא בסידור. הנה זה כן בסידור. מחוק בסידור הגר"א. השאלה נופלת. אבל אנחנו שלא מורכים לסידור. הכוונה, ברכוני לשלום, שהשם יסדר בבקשה, שתברכוני לשלום. רק אומרים את זה בקיצור. מכניסי רחמים, מכניסו רחמים. שהשם יעשה, שתכניסו רחמים. זה לא שמתפללים למלאכים, חלילה. כן? השבעת מלאכים. יש דבר כזה, השבעת מלאכים. אבל, מה זה השבעת מלאכים? אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן הוראה למלאכים שהמלאכים הם לא עצמאים.
ספר איוב בהתחלה. באו כל המלאכים. וגם השטן בא עמהם. אומר הרמב"ם, שים לב. הוא גם. כלומר, המלאכים הטובים, הם באמת המלאכים שרצונו של הקדוש ברוך הוא רוצה שיעשו טוב. השטן זה נגד רצון השם. אז למה הוא? למה השם נותן לו רשות? טוב, כולנו יודעים, בחירה חופשית. אז משביעים מלאכים, כתוב לא להשביע מלאכים, אף אחד לא יודע להשביע מלאכים, אריזל ידע, אנחנו לא יודעים. על הכל חוזר לריבונו של עולם. ברכוני לשלום, השם יבקש לריבונו של עולם. וכן הלאה. אני הולך לפקיד, אדון פקיד, בבקשה, תסדר לי זה. בכוונה שאני מקווה שהממונה על הפקיד יסדר. רק מקצרים. יש סידורים ספרדים, כתוב פה המלאך הזה, המלאך הזה, הברכה הזאת, המלאך הזה, המלאך הזה, המלאך הזה. גם סידורים אשכנזים לפעמים, גם סידורים חגים. הכוונה שאני מתפלל לשם, הוא מבקש שיורה למלאך הזה. שיורה למלאך הזה. ואם השם לא רוצה להורות למלאך הזה, אני אומר להשם, איזה מלאך? לא, זה רוצה, הקדמת עולת ראייה. זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, שהשפע האלוקי ירד דרך המלאכים האלה. ולכן אני מתפלל שירד למלאכים האלה. אדוני המלך, בבקשה, יגיד לפקיד 84 שייתן לי את האישור. כי הקדוש ברוך הוא, כי המלך, הוא לא יכול להנפיק כל האישורים. אז יש פקיד. הקדוש ברוך הוא ודאי יכול לעשות הכל, אבל רצונו שהעולם יתנהל על פי מלאכים, על פי חוקי טבע גשמיים, על פי חוקי טבע רוחניים. כך רצונו. הוא יכול לעקוף את כל החוקים. הוא יכול לעשות ניסים, עוקף כל חוקי הטבע, גם יכול לעקוף את כל המלאכים. אין בעיה. והוא עושה את זה. אבל על פי רוב, הוא רוצה שכך יתנהל עולמו, על פי הסדרים האלה. אז יש קיצוניות הפוך אחת, לומר, הסדרים שבעולם הם מנהלים את העולם, ולשכוח שיש ריבונו של עולם, כפירה, עבודה זרה. ויש קיצוניות הפוכה, לחשוב שהקדוש ברוך הוא גזרה חוכמתו לנהל ישירות את כל ההוויה, לא דרך מהלכים ואמצעים. אז אתה עצלן, אתה בטלן, אתה חצוף, אתה חצוף. ריבונו של עולם, אני רעב, אז לך לכתוב מעץ. לא? שהקדוש ברוך הוא יביא לי ישירות. איזה חצוף אחד. אבל השם שם לך על העץ, כך מן העץ. חצוף, הוא רוצה ישירות. אז יש תינוק קטן. אמא, תאכילי אותי, אמא. בסדר, טוב, נו, וגיד הילד קטן. אבל, אם השם אמר דרך מה, מהלכים, אז אל תהיה חצוף. השם, אני רעב, ושלך אוכל בצלחת. מה זה מועיל לי אוכל בצלחת? צריך אוכל בפה, תעביר לי לפה. מה אתה אומר חצוף אחד? עוד מעט תזרוק אותך החוצה עם הצלחת. כן? נכון? הכוונה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא ציווית על המלאכים לקחת את הרב
רענן. לא שהמלאכים הם עצמאים, הם עושים מה שהם רוצים. אלא ככה שהיה, ככה הוא אמר. כעס על המלאכים. כי אי אפשר לבטא צער אל הקדוש ברוך הוא. אבל ברור, הכוונה, למה הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים לעשות את זה? ולא שהמלאכים עושים מה שהם רוצים. אמנם כתוב בגמרא שיש מלאך אחד חצוף, מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. כן, השם אמר, אביך אדומי ואמך חיתית. כך אמר יחזקאל לומר. אמר מלאך אחד הקדוש ברוך הוא, יבוא פה אברהם ויצרע ושרה, אתה תגיד להם אתה אמורי וזה. אומרת הגמרא, מה? ויש לו רשות לדבר ככה? כן, השם נותן לו רשות להתחצף. אז זה לא... מה הוא נותן לו רשות להתחצף? זה גם שליח של הקדוש ברוך הוא להתחצף. עד, אם כבר תשאל, מה אברהם אבינו מתווכח עם הקדוש ברוך הוא? 10 צדיקים, 20 צדיקים. הקדוש ברוך הוא לא יודע כל זה? מה דבר זה? זה ויכוח. אז הוא מסביר בספר שערי אורה, פרק שישי, כשהוא מדבר על שם אלוקים, ספר שערי אורה לרבי יוסף ג'יקטיליה, המכונה אצל האשכנזים ג'יקטיליה, אבל השם האמיתי ג'יקטיליה, שהוויכוח בין אברהם אבינו והקדוש ברוך הוא, זה ויכוח בבית דין של מעלה, שיש מלאכים כאלה מסמילים, ויש מלאכים מיימנים, וכולם שליחים של הקדוש ברוך הוא. ואברהם אבינו, הוא קולט, יש לו מכשיר קשר, הוא קולט. כמובן, הוא קולט את המלאכים שהם בעד. הוא לא, המכשיר שלו לא קולט את המלאכים שהם נגד, כי הוא כולו חסד. אבל מה שהוא אומר, זה מה שאומרים בבית דין של מעלה. וגם מה שהקדוש ברוך הוא עונה לו, זה המסמילים. הכל זה מכוחו של ריבונו של עולם. הוא גם הביא שם, אפשר לקרוא לזה במקום מלאכים, בתי דין. הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה בתי דין. של 3, של 50 וזה. יש בית דין על הגשם, יש בית דין עליך, עליך, עליך. מאות ואלפי ומיליונים בתי דין. והוא נמצא בכל בתי הדין שנאמר אלוהים ניצב בדת אל. גם בית דין פה הוא נמצא. קל וחומר שנמצא בבית דין של מעלה כל בתי הדין. הכל זה ריבונו של עולם. אבל הוא עושה דרך מהלכים וחוקים ואמצעים מוסדרים. כן? כדי שנדע שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו, על פי, זה כתוב בהקדמת עולת ראייה, על פי הסדרים האלה, ואנחנו חייבים לדעת שזה הסדרים שריבונו של עולם קבע, והוא רוצה שזה ילך ככה, גם סדרים גשמיים, גם סדרים רוחניים, אלא אם כן הוא מחליט לעשות נס, אבל אם הוא לא מחליט לעשות נס, ככה העולם מתנהג, ואם אתה רוצה תבואה, לך תקצור, אם אתה רוצה לאכול, תביא את האוכל מן הצלחת אל הפה. זו ידיעה עקרונית, אמרתי, מי שלא מבין את זה, הוא חצוף. כן. האם יש הבדל, אנחנו יכולים להבין אותו, בין סרטים
לא, זה כבר אמרתי קודם. שזה מעשה מרכבה, אנחנו לא מבינים. יכול להיות שזה כתוב בספרים, אבל הרמב״ם במשנה תורה לא רואה צורך להסביר, וגם לא במורה נבוכים. הוא רק אומר שהמדרגה העשירית, היא נקראת אישים, היא הכי נמוכה, כי היא בקשר איתנו. אגב, מה שבתנ״ך רואים מלאכים, זה מחלוקת רמב״ם, רמב״ן. הרמב״ם אומר, רואים מלאכים, שיש כנפיים וזה, בחלום, בחזון נבואי, לא בעיניים האלה, אלא בעיני הנבואה. הרמב״ן אומר לא, רואים אותם במו עינינו. אבל אם אתה אומר, זה כוח אלוקי, ומה? ואם ריבונו של עולם רוצה שכוח אלוקי יתלבש בשלושה אנשים שבאים אל אברהם אבינו לא יכול, ואם הוא רוצה שכוח אלוקי יתלבש בגשם ובשלג, נותן שלג קצה מהכופור כאפר, יפזר משלי כחוק יפידים, הוא לא יכול, אז הוא רוצה שיבואו בצורה של שלושה אנשים. מה, יד השם תקסר? אבי הרמב״ם, הכל היה בחלום. שלושה אברהם אבינו רץ בחלום, הנבואי. דיברו הנביאים בחלום. הלכו לסדום בחלום של אברהם אבינו. נכנסו לבית של לוט בחלום. כל זה החלום של אברהם אבינו. סדום נחרבה, זה לא חלום. אבל כל מה שיש לפני כן, זה בחלום הנבואי. אז הרמב"ן מקשה טון של קושיות על הרמב"ם, ורבי יצחק רבמנאל מתרץ שני טון של תירוצים על הרמב"ם. עיין שם. כל זה משלים עליונים. דיברה תורה כלשון בני אדם. עד שאתה שואל על המלאכים, תשאל על הקדוש ברוך הוא, למה כתוב עיני השם, יד השם, הארץ אדום רגלי, ויחר אף אפו. על זה כבר תשאל. אלא דיברה תורה כלשון בני אדם. וגם תיארה את המלאכים כבני אדם. וגם כוחות הטבע, ישמחו שמיים ותגל הארץ. מה זה הארץ? היא שמחה. השמיים שמחים. הכוונה, עושים, רצון השם וכו'. דיברה תורה כלשון בני אדם. שמה? גם אתה רואה מה? כן, אבל אז זה אמרנו, יש מדרגות בין מלאכים. יש השלג, ויש מלאך יותר עליון. יש 10 מדרגות של מלאכים. הטבע זה מלאך, ומלאך שיש כנפיים לאחד, זה מלאך. אז יש מדרגות. ודאי אתה רואה שלג. לא בטוח שאתה רואה שהשלג הוא שליח אלוקי. גם הם בהתחלה לא ראו, חשבו שזה בן אדם. כמובן, לפי הרמב״ם, זה היה בחזון נבואי. כן. שניהם חלמו. הוא היה בחלום, והיא ראתה בחלום. האם היא ראתה בחלום שלו, הוא בחלום שלה? זה לא משנה כל כך. כן. כן, נכון. ודאי, המלאכים אינם חוטאים.
גם השלג לא חוטא. נותן, מה? מה? אתה אומר, מה פירוש? המלאכים, הם מבינים, מכירים את השם. ודאי שהם מכירים את השם. כי הם עושים מה שהשם אומר להם לעשות. הוא אפילו לא צריך לומר להם. עושה דברו, לשמוע כל דברו. נעשה ונשמע. רז שמלאכי השרת משתמשים בו. אז הם מכירים את השם כל כך, שהשם אפילו לא צריך לומר להם. ואנחנו, השם אומר לנו, ואנחנו לא עושים. במלאכים השם לא אומר להם, כאילו יש לך חבר, אתה אומר, רציתי לבקש ממך משהו, אני עושה. הרגע עוד לא ביקשתי, אני מכיר אותך, אני יודע מה אתה צריך. אחר כך תגיד לי, אני ממהר, הנה, הבאתי לך. אז המלאכים, הם מכירים את השם, ומתנהגים על פי זה. ואנחנו מכירים ולא מכירים, וחושך וצל מוות ובלבולים. המלאכים לא מבינים ארמית, והצדיקים מבינים ארמית. יש מלאכים ויש מלאכים. הצדיקים הם לא מלאכים כמו מלאכי עליון. אז הם מלאכים שמבינים ארמית. כן. אתה מדבר מה עם המלאכים שנפלו. המלאכים שנפלו, הכוונה, מלאכים רעים. השם ברא בעולמו, מלאכים טובים, מלאכים רעים. זה מה שנקרא בספר אורות התשובה, אני לא זוכר, פרק י' א', ירידה מאלוקיות לעולמיות, שהיא מיתה נוראה. הערות למטה, נפילת אלים, נפילת מלאכים, וכולו. הזזל. סייר לזזל. אז יש מלאכים רעים בעולם. וכולו, צריך להיזהר. יש שידים. יש מלאכים טובים. יש מלאכים רעים. שיהיה בחירה חופשית לאדם. למה השם עשה מלאכים רעים? עשה מלאכים. בתוך המציאות הקודרת, המסובכת, אז גם מושכים לעשות רע. רגע, עכשיו נעבור על כל הגמרות, כל הראשונים, כל האחרונים על מלאכים. עושים השוואה בין שד למלאך, של שם לשתי משכנפיים וזה. כן. אני חושב שזה מובן פיזיולוגי למלאכים. לא. מה שיש, שיש כנפיים לאחד, זה משל. מה פירוש המשל? עיין שם, במורה נבוכים. למה שיש כנפיים? מה פירוש בשניים מכסה ידיו, פניו, בשתיים מכסה רגליו, ובשתיים יעופף. אז הרמב״ם מסביר, הוא מסביר כל מעשה מרכבה. אבל כמובן, בצורה קצרה, תמציתית, פשוטה, שנוכל להבין. טוב, כן. היו רואים ברחובות שדים? כן, גם פה ברחוב רואים שדים. אתה לא רואה פה שדים ברחוב? הרבה שדים. איך זה הסיפור שאמרו לרב קוק? הוא הלך מאוחר בלילה. מישהו אמר לו, אסור לתלמיד חכם ללכת לבד בלילה בגלל השדים, המזיקים. הוא אומר, המזיקים שבעיר הזאת לא חושבים שאני תלמיד חכם. אז יש כל מיני שדים. אברהם, אדם הראשון, הוליד את שד, את שט, כצלמו, כדמותו. נו, ודאי, לא אומרים חז"ל. במשך 130 שנה הוא הוליד שדים, עד שבסוף הוא הוליד את שט. שהוא מלאך וזה וזה. אומר רמב"ם מורה נבוכים, א', ז', אתה יודע מה זה שדים? זה אדם מבחוץ חיה מבפנים. זה שדים. בהיסטוריה שלנו,
פגשנו הרבה שדים כאלה. וגם היום יש שדים כאלה. מבחוץ הוא בן אדם, נראה בן אדם, יש לו תיק, יש לו משקפיים, ובפנים הוא חיה, הבן אדם הזה. אז זה שדים. זה מלאכים רעים, זה מלאכי חבלה. אז יש גם מלאכי חבלה כאלה, יש מלאכי חבלה כאלה. קיצור, עולם מאוד מעניין, כן? אז איך אם לא את המלאך חוטף? מה? איך במצבו של לא את המלאך יכול לחטוף? מי אמר שהמלאך יכול לחטוף? נענש. מה? זה משל. כל זה משלים. הכוונה שאם אנחנו היינו עושים דברים כאלה, היו נענשים. אבל זה סדר אלוקי, הדבר הזה. הכל סדר אלוקי, הכל משל. זה לא, אין שום מלאך שיכול לעשות נגד רצון השם. אפילו השטן צריך לבקש רשות בספר איוב, אני יכול זה, אני יכול זה, אני יכול זה. הנוצרים, או בפני זה, דת השניות, זרואסטר, זרטוסטרה, שיש האל ויש השטן, והם מתחרים ועושים צרות אחד לשני. אז יש אל טוב, יש אל רע. זה מתרץ כל הקושיות. יש לך צרות, ריבונו של עולם עשי את זה וצרות. זה לא אני, זה השני. הכל מתורץ. אז יש אל טוב, יש אל רע. אבל לא, ישעיהו ממה. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. אני השם, עשיתי כל אלה. אין אל אחר שהוא בא לבית. השם עושה את הכל. חכמים במסכת סנהדרין למתת עמוד ב' לועגים. האל הטוב קוראים לו אהורימן, והאל הרע קוראים לו אהורימז. האל הטוב הוא החלק העליון של הגוף. שהוא אצילי, והאל, האורימז, על החלק התחתון, שהוא גס ונמוך. אבל האל העליון אוכל, זורק אשפה בשטח של האל השני. זה התנהגות זה. זה התנהגות של אל, לזרוק אשפה. סתם ללכלך את הישיבה. לא, זה ישיבה אחרת. זה לא התנהגות. אז הם לועגים להתנהגות של האז הזה, האל הטוב, איזה מלכלך, ולדורק השפעה אצל האל השני. ביתר, ביתר עילית. יש אנשים בכל מקום, במקום לזרוק השפעה לפח, שמים השפעה על יד הפח. למה? היא גבוה, היא תהיה נעריך, או ששולחים ילד. אחר כך באים חתולים, מפזרים את הכל. הוא לוקח את האשפה, דופק בדלת של הבן אדם, ושופך לו הכל על הרצפה. כל הכבוד. כן ירבו בישראל. מי שברך אבותינו אברהם יצחק יעקב, הוא יברך אותו לדבר הזה. שהוא לא מתנהג כמו ההורימן, אלא כמו ריבונו שלו. טוב, עד כאן.